קופת חולים מאוחדת מיוחדת, אכן לאחר הבדיקה מסתבר שהיא מאוד מיוחדת. אתה מוצא שם שחיתות ציבורית מאלף עד תף, בכל הדרגים השונים. כל קרובי המשפחה מועסקים ניגוד עניינים בולט, גם בקרב הדירקטורים שצריכים לפקח, גם הם יש להם קרובי משפחה. יש רוקח ראשי, שגם יש לו בית מרקחת בירושלים, והוא מתקשר עם עצמו. עכשיו יש לו עומס גדול, אז מאוחדת נרתמת, ונותנת לו רוקחים שכירים משלה שיעבדו, והוא לא משלם אגורה עבורם. אין מכרזים. אין הליך סדור של מכרזים, התקשרויות בעשרות ומאות מיליוני שקלים ללא מכרזים, אין פיקוח ובקרה. ואיפשהו קיבלו את זה גם אישי ציבור מכובדים, בכירים במערכת הבריאות, כך שזה באמת שחיתות ציבורית בהתגלמותה. אחד הדוחות הקשים, הכואבים, זה הדוח על השריפה בכרמל. 44 נפשות, צעירים, צעירות, כיבדו את נפשם. הלב כואב, כי אתה רואה מחדל על מחדל על מחדל, חוסר פיקוד, חוסר שליטה, אי קריאה של המפה, חוסר הערכות, שעננות במידה רבה. צר לי על המשפחות שיאלצו להיחשף לממצאים קשים, כי הדוח במובן הזה הוא קשה. אפשר לראות גם צדדים חיוביים, כי אותה מחאת הקוטג' הביאה לדבר מאוד משמעותי שעכשיו השלטון חייב להתייחס אליו. הוא לא יכול להתעלם מקולות העם, הוא לא יכול להתעלם מהציבור, הוא חייב לשתף את הציבור. השרים היום זהירים הרבה יותר, הם הפנימו את המסר. זה לא אומר שלא תקרה כאן ושם שחיתות, אבל חובת הזהירות שלהם גברה מאוד מאוד. הם יודעים שהם שקופים וחייבים לתת דין בחשבון. אות אביר איכות השלטון לשנת 2011 בקטגוריית הרשות המבקרת מוענק לבועז ענר, המשנה למנכ״ל משרד מבקר המדינה, בהוקרה על תרומה נכבדה לתרבות השלטון בישראל בביקורת הגונה, ישרה ובלא פשרות. בפעילותו המקצועית וחסרת הפשרות מטעם משרד מבקר המדינה, בועז ענר תורם תרומה רבה לתואר המידות במוסדות הציבור ולקידום המנהל התקין ושלטון החוק.